אנחנו בשערי הוראה, שער ראשון, שער מלכות. אנחנו מדברים על הכוח ששוכנת בתוכנו. הכוח הזאת קרובה לליבנו ביותר. כולנו מכירים אותה מאוד. הגם שאנחנו בכלל לא מכירים אותה. אנחנו כל כך רגילים אליה, שאנחנו לא יכולים לדמיין מציאות בלעדיה. ולכן אף פעם לא חשבנו על מה שנראה לנו מובן מאליו ולא מובן בכלל. שזה הכוח שאיכשהו נותן לנו המשכיות. אומרים שזה משהו ביולוגי, הלב דופק, והמוח ממשיך את הפעולה, והכל בסדר. אוקיי, ביולוגי זה הסבר טוב, אבל מה מניע את הביולוגי? מה מאחוריו שמחיה אותו, שלכן יש לו את הטבע הזאת? מי יש בכוחו לעשות משהו ביולוגי שככה נותן חיים ביציבות? אז מאיפה הכוח הזה משודר לנו? איך זה מגיע? זה דבר שהוא הכי קרוב לליבנו. אין משהו יותר קרוב לליבנו. זה ממש המהות שלנו. זה כל מי שאנחנו, נחזור צעד אחד, ואנחנו נמצאים ממש בתוך הדבר הגדול הזה. והכוח הזה, יש לה צדדים, כמו שידוע לנו. אנחנו חווינו אותה במצבים שהם לפעמים לא נעימים לנו, לצערנו הגדול. וזו עובדה שאנחנו צריכים להתמודד איתה. וזה הכל לפי הכוח הזה שאיתו אנחנו צריכים ללמוד איך להיות אנחנו. ואם אנחנו גודלים נכון לפי ההתפתחות של איך זה להיות אנחנו, אז הכוח הזה נותן לנו בשפע, בשמחה. ואם אנחנו שוכחים את הסדר של הדברים, אז יש לנו כל מיני מלחמות, מבפנים ומבחוץ. ואנחנו צריכים אז למצוא את הדרך, איך לחזור לשלום ולשלווה. אז כאן הוא יספר לנו קצת על החלקים הקשים האלה. זה אומר, לפיכך, כשחטא אדם בעבירות הרבה מן התורה, מידת כה, מזומנת להקותו, להלקותו, לנקם ממנו על העבירות שעשה. אם מישהו פוגם במציאות, המציאות מאוד מתרגז. ונכון, אנחנו לא יודעים, אז בסדר, זה שאנחנו לא יודעים באמת עוזר לנו. אבל זה רק עוזר לנו כל זמן שאין לנו עניין להכאיב או להרוס או להשחית. ברגע שיש בלבנו איזשהו עניין לעשות נזק, אז העניין שיש בלב מצטרף לכל הנזק שאנחנו באמת עושים, כי אנחנו לא יודעים. אז אם הלב שלנו נקי, אז אנחנו נקיים, מה נעשה? אי אפשר לדעת, אנחנו בדור שלא יודע. אבל אם הלב שלנו לא נקי, אז בגלל שהלב שלנו לא נקי, זה פותח אותנו לקטרוג. הוא באמת לא מעוניין לעשות מה נכון. זה לא מה שמעניין אותו. זה לא מה שמעניין אותו, וגם תראה מה קורה. זה לא ממש הולך כמו שצריך. זה לכולם אפשר להגיד, זה לא ממש הולך כמו שצריך. זה העולם שאנחנו נמצאים בו. אבל אם הלב לא מכוון, אז זה פותח מקום לקטרוג. אז המידה הזאת, שהמידה של אני, היא שוכנת בתוך הלב שלנו, היא יודעת. היא מכירה אותנו. ולכן,
ציווה השם יתברך להלקותו בבית דין שלנו על מספר רז עבירות. רז זה סוד, וגם אותיות זר. זאת אומרת, אם נכנס זר בתוכנו, אנחנו צריכים למצוא שיטה להוציא את הזר של בתוכנו. למה? כי אם לא, אנחנו נפגע במציאות. מי שפוגע במציאות, המציאות לא אוהב את זה. אנחנו כל כך רגילים לבני אדם, שאנחנו שכחנו איך צריכים להתייחס מול הבורא. הבורא הוא בשלמות, הוא נתן לנו. ואז הקשר שלנו איתו צריך להיות נקי. אנחנו יכולים להגיד, אבל כולם היו. בסדר, אז אנחנו במצב של כולם. זה לא מצב מדי טוב. כי כולם לא ממש מעניין אותם, הם שורדים. הם עסוקים במשהו אחר. הם לא מתבוננים, הם לא מבינים ללב שלהם. התרבות נותן לנו אפשרות לעבור את כל החיים, ולא להתבונן ובאמת להתעמק במה שקורה ומאיפה הגיע הדברים. ואז אנחנו ממשיכים את החיים, אנחנו מביאים ילדים לעולם, והילדים האלה גם להם אין בסיס. כי הם לא קיבלו בסיס, הם לא יודעים. וככה זה עובר מדור לדור. אז כאשר עדיין היה אמת, אז הבית דין היה אחראי שלא ייכנס זר בתוכנו. מה זה זר? משהו ברוח שיפגע בנו, שלא מכוון לאמת, שלא מכוון לרצון. לרצון שברא אותנו. ואז על ידי זה, אנחנו נחסוך מעצמנו את מה שמגיע מהמציאות, אם אנחנו פוגעים בה. אז הכל אחד ואחת, מלכות 40, כדי שלא יבוא ישראל לידי מלכות כה. כי הכו, שהיא מלמעלה, שהרי היא חזק ואמיץ יותר ממלכות שלנו. אנחנו, אם אנחנו נדע איך לכוון אחד את השני, יהיה לנו בבטר קל, מאשר שאנחנו נעשה את הטעויות, ואז אנחנו נלמד דרך המציאות. כאשר אנחנו לומדים דרך המציאות, זה קשה. אנחנו פתאום מגלים שטעינו, ועברנו תקופה שטעינו, ועשינו כל מיני פעולות, ודיברנו כל מיני דיבורים על החשבון הטעות שלנו. אז אם אנחנו נדע לכוון את עצמנו, אנחנו נחסוך מעצמנו את המלכות של כו. שרי חזק ואמיץ. לפי שידע שור קנה וחמור יבוז בעליו, כשמלכי החוטים ומלכי ידי שור וחמור. אלה שתי הכוחות הרוחניים שממונים על העונש הזה, לפיכך ראויה להיות רצועת אלוקים בלולה משור וחמור. כשהמידה הזאת שואבת ממידת הגבורה והפחד מתמלאת מהן, אזי מחרבת מדינות ומשלחת מכות לכל בני העולם. אז יש כוחות שממונים על מה קורה כשפוגעים בנו. הנפש שלנו יש לה תגובה. מה קורה אם מישהו ממש מעצבן אותנו? הנפש שלנו יש לה מקום שיודע להגיב בהתאם. המקום הזה, זה מקום שמשם יוצא כל מיני פורענות. כשזה נפתח. למה? כי המשמעות התנגדות. מה שקורה כאן לא בסדר. התנגדות זאת אומרת שבכלל אנחנו מכריזים מלחמה. מה שהיה אחד עכשיו התפלג. הרצון כבר לא מאוחד, אנחנו כבר לא מקבלים את אותו רצון מלמעלה. אז כל מקום שיש התנגדות, יוצאים מהכוחות האלה. בכל מקום שיוצאים את הכוחות האלה, יש חורבן. ואנחנו מנהלים אותם, אנחנו מנהלים את הכוחות, איך הם יוצאים ומתי הם יוצאים. זה לכל לפי הסדר וההתנהגות שאנחנו מייסדים פה. לפי המידות שאנחנו מתנהגים איש לאחיו, בן אדם לחברו, לפי המידות האלה, השכינה מתנהגת והשכינה מקבלת. ולפיכך ציווה השם את ישראל ואמר, היזהרו במידת כה, פן תמלא אף וחמה ממידת הפחד והגבורה, ואתם צריכים למשוך אליה רחמים מברכות, פן תחריב העולם.
וזהו סוד כותב ערכו את בני ישראל, כלומר, המשיכו אליה הברכות והחסד ורחמים, כדי שתברכו אותם ויזהרו מן ההפך שהמלכות שלה קשהו. אז הוא אומר, תראו שיהיה בעולם חסד ורחמים, תראו להתנהג אחד עם השני חסד ורחמים. למה? כי ככה תחנכו את הנפש שלכם. אם הנפש שלכם יתחנך לחסד ורחמים, אז גם איתכם יתנהג בחסד ורחמים, והשכינה תקבל חסד ורחמים. אז אנחנו צריכים להביא ברכה לעולם. מה זה להביא ברכה לעולם? זה להביא מידת הרחמים. מידת הדין, כללה, מידת הרחמים, ברכה. אם אנחנו מודדים מישהו במידת הדין, אנחנו מקללים אותם. אז לכן אנחנו חייבים תמיד לדון לקו זכות. אם דנינו לקו חובה, זאת אומרת, אנחנו אמרנו לכלל שהבן אדם הזה מגיע לו עונש. זה המשמעות של הדברים. אנחנו רגילים בתרבות לחשוב דברים שבמציאות עושה המון המון נזק לאנושות. אסור לחשוב ככה, כי זה רושם בכלל. הכל נרשם בכלל. כי גם כאשר אני חושב, אז עם ישראל חושב. בני אדם חושבים, העולם חושב. כי היה מחשבה. היה מחשבה, ככה זה כתוב, לא למעד, שהיה מחשבה. היה דיבור, ככה זה כתוב, לא למעד, שהיה דיבור. לא היה דיבור, לא למעד, לא היה דיבור. זה משמעותי, קשה לנו לעשות את החשבון, כי יש כל כך הרבה מחשבה, כל כך הרבה דיבור. אבל מי שיודע לעשות את החשבון של המאיים שלנו, הוא גם יודע לעשות את החשבון הזה. והוא עושה את החשבון הזה כל הזמן. ועל ידי זה העולם יוצא לפועל. ולכן אנחנו במקום לא טוב. כי שכחנו איך לחשוב. גם אחד על השני וגם אחד על עצמו. כי הכל מידה כנגד מידה. איך שנמדוד לאחרים נקבל על עצמנו. הכל מכוון, כי זה אותו נפש שמודדת. מודדת לכל הכיוונים. ואנחנו מכוונים אותה איך למדוד, ומה למדוד, וכמה למדוד. ואז היא זאת שמוציאה לפועל גם. ואם אנחנו מוסיפים בכללה, אז העולם נחרב, כפשוטו, כמו שראינו. מלחמות עולם, איך קורה? כל כך הרבה הרס מחשבתי נכנס בתוך הכלל, עד שנמחק חלק מהאנושות. וכן היה בדור המבול. הם הזמינו את המבול על ידי המחשבות של כעס ומריבה שהיה ביניהם. ואז הגיע המבול. זה היה תשובה להזמנה. זה ממש כמו להזמין פיצה, אבל ממרחק יותר גדול ובהרבה יותר מכוון. הכל כבר חלק מהמערכת, זה כמו אם אנחנו נבוא לבן אדם ונעצבן אותו. אז כאשר אנחנו נעצבן את האנושות והאנושות תחשוב מחשבות קשות, אז יש תגובה של המציאות בהתאם. וכל המלחמות בעולם, הכל הולך אחרי האנרגיה. הכל הולך לפי מה שהאנושות מייצרת, לפי הכללים, לפי הכוחות שהם בוחרים שייצגו אותם. בין אם זה מלך ובין אם זה ראש ממשלה, הכל לפי האנרגיה שאנחנו מייצרים, כך מתנהל. איך שמתנהל, כך אנחנו מקבלים, בדיוק. שום דבר לא מתבזבז. אין טעות. לעולם אין טעות. בלי זה אין עולם בכלל. בלי מה? האנרגיה הזאת. כי זה אנרגיה של ניגודים. אין צורך לניגודים כדי שיהיה עולם. זה רק... זה מה זה עולם בלי ניגודים? זה הכיוון של עץ הדעת טוב ורע. בלי ניגודים זאת אומרת שהבן אדם הוא רואה את החוכמה של הבורא ואיך הכל באמת מדויק. והוא לא מתנגד לשום דבר ובוודאי לא לבן אדם אחר. אבל יכול להיות עולם כזה? כן.
היה ועוד יהיה. ואז אנחנו נגיד, מה, יכול להיות עולם שרב עם עצמו? וכן, זה פלא יותר גדול, שיכול להיות עולם שרב עם עצמו, והוא קיים, ולא רק שהוא קיים, אלא לא שמים לב בכלל שזה לא אמור להיות כך. אנשים באמת חושבים שכך היה הכוונה שיהיה, ופשוט אתה בורא קצת מפוצלח כזה, לא יודע בדיוק איך עושים דברים. הם לא קולטים שלא, הוא כיוון 100%, לא הפסיד שום דבר. התוצאה זה המצב שלנו, מסכנים אנחנו. בכלל לא חלק מהתוכנית. אנחנו בעולם אחר. אבל כאשר אנחנו מתערבים בתהליך הזאת, אז בוודאי שיש השלכות. זה ככה מההתחלה. תלוי מה נקרא התחלה. מאז שאנחנו מדברים, אנחנו עושים נזק, פחות או יותר. ככה זה התחיל. התחלנו להיכנס אחד לשני לראש ולעשות שם כל מיני ניתוחים, לחבר כל מיני עצבים ולצרף כל מיני דברים, ואין לנו רשות ואין לנו זכות, ואנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים. ואז כל המערכת משובשת, כל השכר ועונש בפנים לא מכוון. ואז אנחנו מקבלים מכות כשאנחנו אמורים לקבל שכר, מקבלים שכר כשאמורים לקבל מכות, זה בלגן. גשם בקיץ. כן. וזה אנחנו עושים. לפי כך, 40 יקנו לא יוסיף. מה לא יוסיף? כלומר, אם יקבל חותם מכות 40, לא יבוא לידי מכות שמידת כה. 40 יקנו, אם יקבל 40, לא יוסיף, לא יקבל עוד, לא יקבל משהו אחר, שזה הרבה יותר קשה מ-40. אז זה בשביל לחסוך את ההתנגשות הגדולה עם המציאות, אז אנחנו מנסים למצוא פתרון יותר מוקדם. שיש בה כמה תוספות המכות שלכם, פן יוסיף על כוסו על אלה, כלומר, אם לא יקבל מכות 40 בעולם הזה, יבוא לידי מכות הבא, מכה רבה, וזה מאמר חז"ל, אל תקרא מכה רבה, אלא מכו רבה. שמכו הוא יקבל מכה גדולה. מסימנך, רבה היא רמז רז מלכיות. רבה בגמטריה 207, שזה כמו רז מלכיות שדיברנו, שיש 207 מצוות שעליהם יש מלכות 40. וגם דשו חזר הרבה יום יקן ולא יסיף, 40 חסר אחת, והכל תלוי בכתוב. והנה, כשבא משה רבן עליו השלום להודיע מכת בכורות, רמז, כי היא במידת כה. ואמר, כה אמר השם, כך חצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים, אם מת כל בכור. וזהו שאמרו חזר, ועברתי בעצם מצרים, אני ולא המלאך, אני ולא שרף. והמידה הזאת נקראת במעשה בראשית עץ הדעת. היא באה, חטא אדם הראשון ונסתלקה לפי שהיא מקבלת כל הגוונים. אז בתוך השכינה יש אפשרות ללכת איתה בקשר שנקרא דעת. וכאשר אנחנו מתקשרים עם השכינה דרך הדעת, אז אנחנו מקבלים את השפע שלה בצורה שאנחנו מציירים, בצבע שאנחנו צובעים אותה. ואז אדם הראשון אכל מעץ הדעת, מה זה אומר? הוא בחר שהשכינה תדבר איתו בשפה שהוא צובע. ואז הגיע למקום של רע. אז ראה רע במציאות, ואז גורם שהשכינה נותן לו רע. אז בגלל שהשכינה יש לה את המקום הזה, את האפשרות הזאת, אז היא נקראת עץ הדעת טוב ורע. יש בה אפשרות שאנחנו מחלקים אותה, ואנחנו באים איתה, כאילו אנחנו באים מולה, בהתנגדות, במקום לבוא אליה ממקום של הייחוד. ואז כאשר אנחנו יוצאים מולה עם הדעת שלנו, אז היא לובשת צורה,
לפי איך שאנחנו מדמיינים אותה. זה אסור לבוא אליהם הדעת בעצם. המקום של הכתר זה המקום של הרצון. להתחבר לרצון שלו. המקום של הדעת זה שאני אחליט מה צריך להיות. אז אם אנחנו באים מהצד של הדעת, זאת אומרת שאנחנו בעצם אומרים שאנחנו רוצים לכוון את הבריאה. ובסוף זה התכלית באמת, שאנחנו נכוון את הבריאה. אבל עד שאנחנו לא יודעים איך לכוון את עצמנו מול הבריאה, אם אנחנו תופסים שליטה, אז אנחנו נכנסים למצב שאנחנו יכולים לעשות רע. וזה מה שקרה לאנושות. אז לא חלק מהתוכנית כדי לעשות את הסיבוב? אוקיי, בוא נגיד שכן, אז מה? אותו תהליך, החלק שלנו לא משתנה. אתה רוצה לדעת מה יבוא אחר כך? נראה, אז יכול להיות שיגידו לנו, יופי, עכשיו שעברתם את השלב הזה, נגלה לכם שהיה ככה צריך להיות, ותודה רבה, רבה על כל הטרחה. אבל עכשיו אנחנו פה, אנחנו אמורים למצוא דרך איך להתמודד. אנחנו בשלב הזה. אז היא נקראת גם עץ הדעת במעשה בראשית, ובא חטא אדם ראשון והיא נסתלקה. זאת אומרת שהוא גרם שהיא ואנחנו לא מכירים אחד את השני כמו שצריך. ברגע שהוא הלך בדרך הזאת והדעת שלו התעורר בטוב ורע, השכינה כבר לא יכולה להתגלות בעולם כמו לפני. לכן אנחנו מחפשים אותה. הגם שהיא נותנת לנו חיים, אנחנו לא יודעים איפה היא. למה? איפה היא חסרה? בדעת שלנו. רק שם. אז היא מחיה את הדעת שלנו, אבל לא מתגלה אל הדעת שלנו. כי הפכנו אותה לטוב בתוך הדעת, כאילו. כי אנחנו חושבים שהיא רק חלק מהדעת, ואנחנו לא מבינים שהיא בעצם מפרנסת כל מה שיש. אין עוד שמגיע שהיא לא על ידה. אז אם אנחנו יודעים את זה, אנחנו לא מחלקים טוב ורע. אנחנו יודעים שיש רק טוב, כי היא טובה והיא עושה טוב. אם אנחנו יודעים שהיא עושה רק טוב, אנחנו לא מתנגדים אליה. אם אנחנו לא מתנגדים אליה, באמת אין רע. מה זה החלק הזה מהדעת? החלק של הדעת שמתפצל לטוב ורע? אמרת שאנחנו מגלים את השכינה רק בחלק מהדעת? כאשר אנחנו מפצלים את המציאות בין טוב ורע, אז אנחנו מפצלים בעצם את השכינה. כי השכינה זה כל המציאות, זה לא רק חלקים של המציאות. כל המציאות השכינה. אז אם אנחנו רואים ככה שיש טוב ורע, דברים שאנחנו כן מסכימים, דברים שאנחנו לא רוצים, אז אנחנו בעצם אומרים שזה לא אחד, יש חילוקים. ואז השכינה לא יכולה להתגלות שם. אין שם ייחוד. לפני שהוא אכל מעץ הדעת, הוא לא חשב בצורה הזאת. הוא לא ניסה להתחכם עם הבריאה. הוא הלך ישר. כאשר היה ישר, אז השכינה הייתה איתו, הכל היה בגלוי. כולם ראו שזה הכוח שרוצה להיטיב איתנו, והכל היה פתוח לפניו. וברגע שהוא נכנס למלחמה עם המציאות, אז הכל סגור בפניו. זה הטבע, שהמציאות נסגרת מול אויב. אם אנחנו חושבים שיש אויב, כל מערכת עצבים נסגר. ואם האויב זה אני, עדיין נסגר. וכשאמרת קודם שהיו זמנים כאלה, זה רק לפני עץ הדעת. נכון. ברגע שלא יהיה את הצד הלא טוב, אז יהיה מה שאתה אומר, אבל עד שהצד הלא טוב פה, אז אין מה לעשות. זה לא ממש מדויק מה שאתה מתכוון להגיד לנו. מה אני מתכוון להגיד לנו? שהרע הוא נמצא איתנו. השם ברא את הרע ואת הטוב ביחד. ותמיד זה יהיה ככה, עד שהגאולה תבוא. אבל איך אנחנו נקרב את הגאולה? נכון, אנחנו צריכים לעשות את שלנו, אבל עדיין תמיד יהיה קשיים ואת הצד הלא טוב. תמיד יהיה דברים כדי
לשבש את הבן אדם. אבל הדברים האלה, כאשר בן אדם מכוון את עצמו, הם מקבלים הרבה יותר משמעות. בהתחלה הוא במקום ששם הוא לא מקבל פרס גדול, אם הוא מתגבר, לא מתגבר, הוא נמצא במקום לא משמעותי. אם הוא יתחיל להיות רציני וינסה לחפש את הטוב ולהתאחד, אז הוא ימצא דרך שפתאום החיים שלו יקבלו משמעות. הוא יהיה, נכון שיהיה לו כל הזמן על מה להתגבר, אבל ההתגברות הזאת יהיה לו משמעותי, יהיה לו מזון רוחני שמניע אותו. אם הוא לא יתחיל את התהליך, אז אין לו באמת מזון, אין לו משמעות, אין לו סיבה. החיים שלו יעברו, וככל שזה נהיה יותר קשה, פחות יש לו רצון בכלל להמשיך את זה. אבל אם הוא מחובר למשהו יותר פנימי, הרצון יהיה חזק, הקשיים יגיעו, יתגבר, יהיה יותר גדול. ואז יגיעו עוד, יתגבר, יהיה יותר גדול. אבל הוא מרוויח משהו בתמונה הגדולה כשהוא מתגבר על הקשיים. הוא לא סתם שורד. הוא מחובר למה שנותן לו חיים, ויש בזה התורה. משמעות. זה התורה. התורה זה דרך איך אנחנו נגיע למה שכבר חי בתוכנו. אבל זה מה שחי בתוכנו, זה החיים, שם החיים. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים ככם היום, זאת אומרת שהלב שלנו דבוק בו, לא משהו בחוץ. אז נכון שהספר הוא כאן להדריך אותנו, אבל הוא מדריך אותנו בתוכנו, מול משהו שהוא עוד יותר עמוק בתוכנו. ושם, מי שמחובר שם, מקבל משם מזון אחר. ואז זה אחרת, נכון? שהוא עדיין, גם משה רבנו עד סוף החיים שלו, עבר כל מיני תהליכים, עד שיבוא המשיח. איך אנחנו נקרב את המשיח? אם נתמודד מול הדברים הנכונים. אם לא נבזבז את הכוח התמודדות על שטויות. כולנו נתמודד, זה הסדר. ככה אנחנו עכשיו, זה השלב שמחנכים אותנו להתמודד. אבל על מה נתמודד ומה נקבל אם נצליח בהתמודדות? זה כל אחד שונה. שם שווה להשקיע. בשביל זה צריך כוח של אנשים שילכו לאותו כיוון, אבל זה לא בדרך הזו. העובדה שהעולם הולך למקום אחר לגמרי. העולם, אם אנחנו נלך איפה שהם הולכים, אנחנו לא נגיע למקום טוב. אני מתנגד את זה, אבל זה ממש טיפה בים, אבל הרוב זה הלא טוב. אם יש אחד טוב, השכינה ממש עולה דרגות של עושר, יחסית לכאשר אין אף אחד. ואם יש שתיים, בכלל זה מצב אחר. אז זה לא דבר קטן, לא רק זה. אם אין אף אחד, אבל מישהו, כאשר היה לו משבר, חשב קצת, גם זה שווה לה. הכל שווה לה, זה פרויקט גדול. בעצם את המגבלות של הדעת שלנו. הדעת שלנו, המחשבה, פועלת בצורה דיכוטומית, טוב, רע, כן, לא. אבל זה דרך שבה אנחנו לא יכולים לתפוס את המציאות באמת. הדעת יכולה להשתנות. הדעת לא חייבת להיות דעת של טוב ורע. שם הסתבכנו, כי עשינו את זה דעת של טוב ורע. החלוקה הזו של טוב ורע היא מעברת אותנו בעצם. נכון. כי זה גורם התנגדות, והתנגדות זה רע. אז ככה הוא קולט, ככה הוא תופס אותנו. למה נקראת עץ הדעת? לפי שמקבל את כל הגוונים, כמו שעוד עניך. והיא פועלת בתחתונים, כפי אותו הכוח הנמשך אליה מן המעלות שלמעלה מנה, עם חיים, עם מוות, עם טוב, עם רע. אז מה השכינה תביא לנו? מה שנזמין. כל מה שנזמין יגיע. אז לכן, בגלל שהיא יכולה לקבל את כל הצבעים, אנחנו צריכים להזמין נכון. לפי כך אמרה תורה, ועץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנה. אל תסתבך אם להזמין כך או כך, כי בסוף אתה תהיה בהתנגדות. ואם אתה תהיה בהתנגדות, אז הפסדת. הפסדת יותר ממה שקיבלת שמה.
חשבת, או, אני ארצה, ואז ימלא את רצוני, ועל ידי זה נהיה לי יותר חיות? לא, אם אתה רוצה, ואז לא יצא, הפסדת הרבה יותר מה שיכלת להרוויח מכל הסיפור. כי ברגע שיש התנגדות, אז אנחנו מזמינים עוד פעם איזשהו תהליך. מסתבכים. כאילו חיסרון מולית חיסרון. זה הרגשה שלנו כתגובה, בוא נגיד כשיש בן אדם לחברו. בן אדם שיצא נגד חברו, מזמין אחר כך תגובה, והתגובה מזמין עוד תגובה. אז הסדר הוא, אני מתנגד, אז הזמנתי עוד. עכשיו אומר, אם טוב למה רע, ואם רע למה טוב? הוא שואל על השם שלה, עץ הדעת טוב ורע. אלא נקראת עץ הדעת, ולידים נעלמות שם השם יתברך הוא הדעת. והמדעה הזאת היא עץ של השם הנקרא דעת, שהיא היכלו, היא ביתו. היא בו משלח שורשים וכוח ברכה והצילות. ומשם יביא השם לעץ הדעת כל טוב, על ידי מידת צדק הנקרא טוב. ואם חז ושלום ייפסקו הצינורות הבאים על ידי צדק, אזי מושכת ממידת הדין הקשה מצד שמאל, יש דברים שבהן מתחדשות רע בעולם, וזה טוב ורע. אז הוא מסביר שהשם של הבורא זה הדעת. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן קוראים לרוח. אבל לאיזה רוח אנחנו קוראים? זה לפי הדעת שלנו. כל אחד קורא רוח לפי הדעת שלו. וזה השם של הבורא, על ידי זה הוא קורא לבורא לבוא. כלומר, הקשר היחיד הוא דרך הדעת? מה? הקשר היחידי עם הבורא הוא דרך הדעת? המקום היחיד שאנחנו יכולים לדעת אותו. זה בדעת, איפה עוד אפשר לדעת? אז אני מחויב לאכול מעץ הדעת, אין לי... אכלת כבר. אכלנו, אבל... כן, לא, אבל אפשר לקרוא את השם דרך הייחוד, ואפשר לקרוא אותו דרך עץ הדעת. אם אנחנו קוראים את השם, אם אנחנו יודעים את הדעת הנכונה, אז אנחנו אוכלים מעץ החיים. ואז אנחנו חיים לעולם, אנחנו לעולם לא מתנגדים למה שקורה לנו. הדעת הנכונה. כן. זה הדעת של הייחוד, זה נקרא עץ החיים. ואם אנחנו בדעת השקרית, ואנחנו מערבבים את הדעת שלנו עם דמיונות, אנחנו הלכנו תחת עץ הדעת טוב ורע, ואז אנחנו מציירים את שמו של הבורא מפחיד, ואנחנו מזמינים בורא מפחיד, ואז הוא מגיע מפחיד. הוא מגיע איך שבא לנו. אתה קורא לו משטרה, הוא בא משטרה. אתה אומר מכבי אש, הוא בא מכבי אש. איך שאתה רוצה. אז הוא אומר, הדת זה המקום איפה שאתה מזמין. אז אם המלכות היא בשלום, אז דרך הדת מגיע אליה שפע, ואז היא יכולה לקבל. ואם אנחנו במלחמה, אנחנו מפסיקים את הצינורות של הטוב, אנחנו מתנתקים מהחסד והרחמים, אז המלכות לא יכולה לקבל מהטוב. והמשמעות שיהיה לנו רע, כי זה מה שהזמינו. על ידי עמידות, על ידי מה שמדדנו אחד לשני ולעצמנו. ואז זה התרגום שיש להיות בן אדם. בן אדם מגיע לעולם, זה כל מה שהוא מכיר. לא יודע שיש משהו אחר. אין לו מקום לברוח מהכלל. רק כאשר הוא גודל ומקבל דעת, הוא נהיה בר דעת, אז עם הדעת שלו הוא יכול לכוון את עצמו. אבל כל זמן שהוא לא בר דעת, אז הוא חלק מהכלל, אין לו ברירה, אין לו אפשרות אחרת. הוא מקבל מה שהכלל נותן לו. לכן כולנו מתחילים כחלק מהכלל, כי עד גיל 13 אין לנו דעת. זה אומר שאנחנו מקבלים מהכלל. אז עד גיל 13 אנחנו צילמנו את הכל, ומגיל 13 התחלנו לתרגם לעצמנו ולהתחיל להפיק מסקנות. ולכן זה... גיל מאוד מבלבל, עד גיל 20 לוקח
עד שהבן אדם יתייאש, ואז הוא מכן לחיים. כי הוא שם לב, וואו, איזה עולם זה, מה הם עשו פה, למה? ואז הוא צריך להיכנע לזה. זה תהליך מאוד כבד. ורק אחרי שהוא נכנע, הוא יכול להיות חלק מהתרבות. אבל בהתחלה זה מלחמה פנימית שקורה כאשר הדת מתבגר, והבן אדם מתחיל לראות את המציאות ולהבין אותו. האדם הראשון חטא במחשבה ונענש מיתה. עיקר החטא של עץ הדת זה שהוא חשב לא נכון. אבל לחשוב לא נכון, מה קורה? משנה את הביולוגיה, משנה את הרוח, משנה את כל המערכת. אדם הראשון הוא חטא במחשבה, אבל על ידי שהוא חשב לא נכון, הוא הפסיק את הצינור שנותן לו שפע, הוא הפסיק את החשק שלו על החיים. עוד היה לו הרבה יותר מאיתנו, אבל כבר לא היה לו מה שהיה אמור להיות לו. אם אנחנו נרצה להבין קצת על איזה חשק מדובר, כתוב בזוהר שיש 48 טיפות של טל, של טל תחייה, שהיה נמצא בגן עדן. שזה טל שמחיה את הגוף. כאשר המוח חושב נכון, אז הוא מפריש מהטל הזה, וזה מפרנס את הגוף. אז 48 נביאים קיבלו כל אחד טיפה מהטל הזה. כל אחד קיבל טיפה אחד. אדם הראשון לפני החטא היה מקבל את כל 48 טיפות כל הזמן. אז כל השפע של כל הנביאים, כולל משה רבנו, כולל אברהם, יצחק, יעקב, כל השפע, כל התענוג שהם קיבלו מהקשר שהיה להם עם המציאות, אדם הראשון היה מקבל בבת אחד כל הזמן. אז זה קצת להבין לאיזה מקום הוא היה מחובר, באיזה מקום הוא היה נמצא. הוא לא היה במחסור, היה רחוק ממנו רעיון כזה שיכול להיות מחסור. כלומר, היה לו רצון בהתאם השפע הזה. כן, נכון. אז אם נחשוב, נביא כשהוא משתולל כי הוא משיג דברים שכל החיים שלו נראים לו קין וכאפס באותם רגעים, אז זה חיות ממש, רצון גדול מאוד. הוא פתאום קולט את מקומו קצת בתוך המערכת הגדולה. אבל מה תגיד שהרצון שלו, לחיות את זה או מה? או לחיות? לחיות, זה ממלא את האיברים של הגוף. אז מה הרצון שלו? זה רצון להיות קיים. זה רצון פנימי, זה חיות שנובע מהלב. הלב כל הזמן נותן לנו לפי הרצון. אם אנחנו מותשים, עייפים, איך זה קורה? יש שחסר לנו שינה, אבל יש משהו יותר עמוק, שמתישים את הרצון שלנו, לא ממלאים את הרצונות שלנו. ואז הלב קשה לה לרצות. אז זה ממש מנוע, זה לא תיאורטי. זה מה שמניע, גם עכשיו. אם לא היה לי רצון, לא היה לי כוח לדבר. אבל הרצון להתקשם הוא גם זה שעושה את הבעיות, הוא זה שמייצר את המציאות. יש רצונות שאנחנו מייצרים שהם לא טבעיים לנו. אלה מייצרים את הבעיות. הרצונות הטבעיים הם אמורים להיות שם. יש רצון לאכול, יש רצון לישון, יש רצון לדבר עם אנשים. כל זה, זה אמור להיות. אבל הרצון שיש לרכב מסוים, זה לא היה שם. זה מישהו כתב שם. גם חשבתי קודם שאמרת עם הילדים, וזה תמיד, זה מטריץ, שאנחנו מעבירים את זה לילדים. שבעצם הדרך היחידה לעצור את הגלגל הזה היא רק באהבה עצמית. כן. אתה מצפה שזה יעבוד לך מבחוץ, אז הדעת, עץ הדעת ממשיך לעבוד. בוודאות. כל מה שבחוץ זה עץ הדעת, כי כל מה שבחוץ זה דמיון, וכל מה שדמיון זה עץ הדעת. אז זה הולך ביחד. העץ החיים זה גם דרך הדמיון, כי הדעת זה הצורה איך הוא מתלבש. אבל שם הדמיון לא מוסיף. הוא רק מצייר את המציאות. בעץ הדעת, הדמיון, הוא לוקח את השליטה והוא מתחיל לצייר לנו מה אמור להיות ומה היה צריך להיות, ותראה איך הבורא טעה, ואיך הוא יכול להיות כזה,
וזה דמיון נקי, זה... ברגע שנעזוב את הגוף, נצחק על עצמנו שכך חשבנו. כמו שאמרת, תגיד לו תודה רבה על הטרחה, גם של השם. כן. אני חושבת, אמרת גם על העניין הזה של הרצון שלנו להיות קיים, שזה הרצון הבסיסי, זה בעצם הרצון הכולל. כן. שהקדוש ברוך הוא מופיע בכל הצורות. נכון. רק בשביל להיות קיים. נכון. התכלית שלו זה בתוך הדבר שהוא עושה. זה לא בשביל תכלית אחר. אצלנו התרגלנו שאנחנו עושים דברים בשביל משהו אחר, זה ללכת לעבודה, שזה מה שאנחנו הרוב עושים. זה לא בשביל ללכת לעבודה, זה בשביל משהו אחר. אז ככה אנחנו מתוכנתים. אבל ברוחני, אם עושים משהו, זה בשביל הדבר. מה זה הדבר? זה כבר צריכים עיניים רוחניות כדי להבחין מה זה הדבר. נכון, נכון, נכון. אבל זה כאשר אנחנו מסתכלים על העשייה שלנו, אבל העשייה שלו זה לפי הרצון שיש בו בתוך הדבר. אז אם אני רואה ציפור, כתוב לי שם למה הוא רצה את זה. אני פשוט אין לי את העיניים לראות את זה עדיין. בתוך המציאות של הציפור כתוב למה הוא רצה את הציפור הזה. אבל הבעיה שכולם נתפסים לנסות למצוא למה הוא רצה את הציפור במקום... לראות אותו. זה אותו רעיון. כל המדעים והדתות, זה למה הציפור ככה. כן. אבל בסוף זה, כל מה שמנסים להסביר זה כדי שאנחנו איכשהו נתקן את הקשר שלנו עם השורש. הסתבכנו אותו, אנחנו מקבלים ממנו הכל ורבים איתו באותו זמן. זה משהו לא בסדר. הרוחות מפוצלות. אלה שירצו את זה, יקבלו את זה. לא, דרך אגב, אני לא מדברת על אדם ספציפי, אני לא רוצה, אני לא רוצה. כן. אני רוצה לדעת שיש מצב של חיסרון, כי כאילו זה כמו שאומרים, יתרון האור הבא מחושך. כאילו, אם לא היה חיסרון... החושך עשינו עכשיו, ואז סיימנו עם החושך. זה יהיה מספיק חושך לכמה מיליארד שנים לפחות. כולם היה להם בדיוק את מה שהם רוצים. הם לא היו נהנים כשיש להם משהו. בעולם הגשמי לא, אבל העולם הלוחני, אנחנו כבר קיבלנו את הפרס הגדול, על ידי שקיבלנו מציאות. עכשיו מה שנשאר לנו זה לגלות מה המשמעות של מה שקיבלנו. וזה ייקח הרבה הרבה זמן. מיליארדים שנים. אז עכשיו היה חושך, לא ידענו בכלל מי אנחנו, וחשבנו שאנחנו משהו אחר, חשבנו שאנחנו במלחמה עם מי שקיים, חשבנו שהוא לא אוהב אותנו, חשבנו שלא אכפת לו, חשבנו שסתם גרם לנו לכל מיני כאבים וקשיים, ואז פתאום נגלה, לא, זה לא בדיוק כך, זה קצת אחרת. ואז נגלה, לא, זה הרבה אחרת. ואז נגלה, לא, בכלל זה לא היה ככה, וזה עוד יותר אחרת. וככה זה לא יסתיים. וכל פעם, בכל שלב אנחנו נהנה, אגם שכבר לא יחב לנו. אבל יהיה לנו מאוד נעים לגלות מה באמת היה. זה אחרי שעברנו את השלבים הראשונים, כאשר אנחנו צריכים להתרגל לעובדה שטעינו, שזה החלק הקשה. ואז משם, רק יותר נעים ויותר נעים. והרבה הרבה הרבה זמן. אפשר להשאיר את השעון בבית אפילו. זה חושב שזה נכון לכולם. בצורה מסוימת, זה נכון לכלל. יש כאלה ש... יהיו מי שהם היו, ויש כאלה שלא יהיו. כי הם לא היו. כאילו, לנו היה נראה שהם היו, כי היה להם גוף, והם דיברו, והם זה. אבל מי שהיה לו עיניים רוחניות, היה רואה שלא היה שם אף אחד. זה היה חלק מהתוכנית, שאם אנחנו עושים רע בצורה קיצונית, יצא משהו כזה כדי לאזן את הדברים, אבל הוא לא באמת קיים, הוא לא רוצה להיות. אז יש כאלה, שזה נכלל בגדר של עמלק. זה לא נכון, לא יכול להיות. זה חלקים, לכולנו יש רוחות כאלה, שבסוף אנחנו נגיד, תודה על מה שהיה, אבל לא רוצה לראות אתכם שוב. הם בעצמם גם לא רוצים להיות או לא רוצים? זה חלק כן, שלא כן. רוצים.
הם לא, לאו דווקא מודעים שהם לא רוצים להיות. הם יכולים להיות אנשים מאוד מאוד מוצלחים בעולם שלנו. אבל בשורש הם לא רוצים להיות. משהו שם מאוד לא מרוצה בכלל שהוא קיים. הוא מחכה לרגע ש... כן, הוא מחכה לרגע שיבדו אותו מהעובדה שבכלל היה לו מציאות. היום זה החלק המודע, שזה לאו דווקא בן אדם כזה, זה יכול להיות דווקא בן אדם שכן מגיע לו להיות, והוא נגעל ממה שיש פה, שזה לא סימן לנפש שלא מגיע לו להיות, זה סימן לנפש שרגישה מאוד, שרואה דברים בצורה מסוימת, או עברה סבל שהיה לה מידה הרבה. אבל אנחנו מדברים שהרצון הזה לא קיים בשורש, שבכלל לא יצא הנפש הזאת בשביל להיות מלכתחילה. גם כשעשו את הילד הזה, כבר, ההורים כבר היו במצב לא רגיל, כדי לייצר ילד כזה. זה משהו אחר, זה בא ממקום אחר. זה בא בשביל לאזן את הכוחות הרע שבעולם. אבל זה לא באמת, זה לא שייך למציאות. איך עובד האיזון הזה? שעל ידי שאנחנו מייצרים רע, יגיע בן אדם רע וייתן לנו כמו שמגיע לנו. אם אנחנו כל הזמן רבים אחד עם השני, אבל אנחנו נחמדים, אנחנו עושים את זה מאחורי השולחן, פתאום יגיע מישהו שלא מעניין אותו שום דבר וישים את הכל על השולחן. זה כמו שאומרים שאנחנו נוצרים מלאכים רעים. נכון, בדיוק. המלאכים מזמינים את העתיד. אבל יש גם את העניין שהבן אדם בא עם מסע מסוימת והוא צריך לעבור את זה. נכון. אז זה לא רק בעניין של מה שהוא עושה בעצמו. הוא צריך לעבור דרך כזאת. אנחנו לא מדברים עכשיו מה הבן אדם ירגיש או יעבור. אנחנו מדברים עכשיו איך אנחנו נשמר שאנחנו לא עושים עוד נזק לכלל האנושות. זה בעיקר המקום. מה שנעבור, נעבור. מה שכבר עשינו, כבר עשינו. וכבר אנחנו הזמנו מספיק שגם אם עד סוף החיים אנחנו, יש לנו להתמודד עם דברים. בסדר, זה אנחנו לא ידענו. אבל אנחנו לא רוצים להזמין עוד שלילי לעולם, כי אז זה מגיע לילדים שלנו, זה מגיע לחברים שלנו, זה מגיע אלינו, וזה גורם נזק. כל מיני אופנים. אז זה לא בגלל שפתאום אנחנו נחיה בגן עדן. הלוואי שזה היה כל כך קל. אנחנו עשינו נזק של 2,000 שנה של שכחה. יותר ויותר שכחנו. אז תוך כמה דקות אנחנו פתאום נהיה נקיים. יש כל כך הרבה מהלכים עקומים בתוך המערכת שלנו. זה תהליך. יש כאלה שבחיים האלה כבר לא יראו את זה. ועדיין שווה להם עכשיו לפנות את הגלגל לכיוון הנכון ולעשות כמיטב יכלתם. כי כל מה שהם יצברו בכיוון הנכון, שווה להם, יותר מכל כסף וזהב. אז יש כאן מציאות שתשלם לנו על העבודה שלנו, וכל מה שאנחנו מזמינים, רשום, אנחנו זוכרים, הבורא זוכר, המציאות זוכרת, הגוף לא זוכר תמיד, הגוף שלנו הוא החלק הכי חלש במערכת. אבל כל שאר החלקים זוכרים היטב, ואז יש סדר של דברים, מה קורה אחרי כל דבר. ואז אנחנו כולנו נגיע לטוב הגדול שמגיע לנו, אבל אחרי כמה וכמה עצירות במקומות שלא נעים לנו, זו השאלה. ויש סדר ויש מספר לכל דבר. זה לא סתם, זה לא יכול להיות סתם. כמו שכל דבר בגוף שלנו זה לא סתם. שום דבר פה זה לא סתם. אז אם אנחנו ניקח את זה ברצינות הנכונה, אנחנו יכולים לעזור לעצמנו מאוד. ויש טובות גדולות שאנחנו יכולים לקבל, אם רק אנחנו נרצה אפילו קצת. הבעל יתאר, מסעין לו. פתאום יגיע דברים שהוא לא חשב עליהם ולא ידע עליהם. אבל הוא רצה ליישר את עצמו והוא רצה לעשות נכון, ופתאום החיים מחייכים אליו ונותנים לו ופותחים בפניו. זה אומר שהוא לא יתמודד מול קשיים? בוודאי שכן, אולי אפילו יותר מלפני. אבל זה ירגיש אחרת, זה יהיה אחרת, זה יבוא לו ממקום אחר. זה משהו אחר לגמרי. אז המציאות נותן הרבה כוח למי שבאמת מחפש אותו. אז זה נכון שהחיים שלנו קשים, זה נכון. וזה לא בגלל שחייב להיות קשה, זה רק בגלל המידות שלנו. מבחינת הנוחות והקלות שיש, אנחנו הדור שהיה אמור להיות לנו הכי קל לחיות.
וקשה לנו לחיות רק בגלל המידות, והחוסר הבנה, והחוסר התחשבות, והחוסר ידיעה. הכל מחסור רוחני, לא גשמי. מבחינת גשמיות יש שפע אדיר. יש יותר אוכל ממה שהעולם צריך, אין מספיק לב לדעת איך לחלק את זה. אז אנחנו במחסור של לב. וכאשר הלב יחזור לאנושות, אז דברים ישתנו, וזה ירגיש יותר נוח. ואז נבין יותר, ואז נחכים יותר, ואז נרצה להחכים יותר. אז יש סדר. מי שעושה, זוכרים לו את זה. מי שלא עושה, זוכרים לו גם את זה. כל מה שקורה כאן, הכל קיים. לעד, לנצח נצחים. אז כל מה שאנחנו משקיעים, זה שווה. גם אם לא מיד נוח לנו. אז אדם ראשון הוא חטא במחשבה ונענש מיתה. מה זה אומר? הוא לא חשב נכון, הוא איבד את הרצון, הוא כבר לא רצה, ואז המערכת כבר לא עובדת נכון. איבד את המנוע, ואז הלך עליו. וסימנך, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אז זה אומר, התורה בעצמו אומר, מה זה עץ הדעת טוב ורע? העץ, הדעת, חיים ומוות. טוב ורע זה קוד. טוב זה חיים, רע זה מוות. נתתי לפניך את הדעת, שעל ידו אתה יכול לקבל חיים, או על ידו אתה יכול לקבל מוות. הכתיב, והמה כאדם עברו ברית. וכי איזה ברית נחת לאדם הראשון, אלא בברית חטא, והמידה הזאת היא נוקמת נקם ברית. והיא נפרט, הכל עובר במקצת הראיות הכתובות בתורה. אז כמו שאמרנו, הברית עם האנושות זה שיהיה המשך לרצון. ומי שמפר את הרצון, אז הוא פוגם בברית. הוא לא נותן המשכיות לרצון המקורי שיצר את הבריאה. אז בזמן של דור ההפלגה, עליהם כתוב, המה כאדם עברו ברית. שגם הם לא בנו את התרבות בתוך העיר שלהם, בתוך המגדל שלהם, שיהיה לפי הרצון המקורי שברא את העולם. אז הם עברו על הברית, וגם אדם הראשון, המה כאדם, כמו אדם הראשון שכבר עבר על הברית. איך הוא עבר על הברית? שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. הוא לא עשה מה שהוא רוצה, העליון. הוא רצה לחשוב מה אני רוצה, הקטן. הקטן הסתבך. יש הרבה קטנים היום. כולם הסתבכו. כולם אדם קטן. אתם הבנתי את העניין הזה שאמרת, כי הרצון לפני צדת הוא היה הרצון האמיתי. אחרי צדת אין כבר רצון אישי, זה הרצון הוא רק בין טוב ורע. כל אחד רוצה את הטוב ובורח מהרע, וזה הופך להיות רע של מישהו אחר ואין לו סוף. כאילו, אתה כבר לא רוצה, באמת, זה הטוב ורע רוצה. אתה לא מחובר על המציאות, מה המציאות רוצה. אתה חושב לעצמך, מה אני רוצה. ואז, מה טוב? כל אחד חושב אחרת, מרגיש אחרת במצב אחר. מה טוב לי, מה טוב לך, מה לא טוב לנו? והנה אנחנו. זה מרד, זה פירוש של רצון עצמי. כן. רצון של הפרט שמתנגד אל הרצון של הכלל. זה רע. כי אם הרצון של הפרט מכוון לרצון של הכלל, זה הטוב האופטימלי. זה נורא מעניין, כי ההתחלה שלנו הייתה רצון הכלל, ואז כשנכנסת הדעת בגיל 13, זה צריך להתחבר לרצון העצמי שלו, ואז הוא ממקום של בחירה, לחזור לרצון של הכלל. כן. סיבוב כזה. זה סיבוב בגלל שהכלל נטע בו רצונות שלא באמת מכוונות לרצון של הכלל הגדול. אז יש כלל שהוא הכלל שברא אותנו, ויש כלל שזה הכלל של הפרטים, שאנחנו חיים בתוכם. אבל הכלל של הפרטים הם לא מכוונים לכלל הגדול. אז לכן יש כאן איזשהו משבר בסדר של היקום. זה התורה שהמלאך עושה. בדיוק, כן. כשיוצאים לעולם ומתחילים להיפגש עם הדעות האנושיות והרוחות שאנחנו מייצרים,
שוכחים את התורה, שוכחים את הדרך האמיתית, איך הדברים הם נמצאים. והנה, בהיות המידה הזאת שואבת ברכות עליונות עם מיני שפע ואצילות מעץ החיים, על ידי המידה נקראת אל חי, נקראת ארץ החיים. ארץ החיים זה כאשר המלכות מקבלת שפע מהקדוש ברוך הוא, מהמידות, דרך אל חי. אל חי זה מידת היסוד. אז כאשר המלכות מקבלת שפע דרך מידת היסוד, אז היא נקראת ארץ החיים, אז היא מלאה חיים, אז היא חוזרת לחיים. והמתים הנקברים בארץ ישראל, המיוחדת לו יחיו תחילה. כל מי שנקבר בארץ החיים, הוא יחיה בתחיית המתים לפני השאר. וכל עושה טוב ושומר תורה המצוות ונדבק במידה הזאת על ידי טהרת האיברים, כמו שעוד הניחה בהקדמה, נקרא חי גם אחרי מותו. מי שדבוק במציאות שלה, הוא תמיד חי. גם אם הוא כבר עבר מהגוף, הוא חי. למה? כי כאשר היה לו את האפשרות, הוא נדבק בחיים, הוא נדבק בכוח חיים מספיק, ולכן זה הצורה שלו לעולם. הוא נראה חי. לא כמו האנשים היום שנראים מת. הוא באמת חי. הוא מלא רצון. הוא רוצה להיות. הוא לא כאן בגלל שמישהו אחר החליט. הוא כאן כי הוא החליט. הוא זוכר שהוא החליט. הוא דבוק ברצון הזה. אז גם אחרי שהוא מת, הוא נקרא חי, וסימנך בניהו בן יעדה, בן איש חי. כתיב חי וקראו חיל. ושניהם אדוקים זה בזה. והנה, כל הדבק במידה זו, זוכה לחיי עד. וסימנך, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. ומה שדוש חזר בפסחים, וכי אפשר לו לאדם לדבק בשכינה, הכל אמת ולמדרש באו. שבגמרא כתוב, וכי אפשר לאדם לדבק בשכינה, אלא הדבק במידותיו. אז נראה כאילו הם אומרים שאי אפשר לדבק בשכינה. אז הוא אומר, זה המדרש, אבל הסוד הוא שכן אפשר לדבק בשכינה. ואז הבן אדם באמת חי לעולם, כי הוא דבק במקור החיים. ואם הוא דבק במקור החיים, הוא לא צריך את הגוף פה להיות חי. הגוף פה הפוך, הגוף פה זה משהו שמצמצם אותו, שלא נותן לו גישה מלאה לחיים. כי הגוף פה יש לו הרבה צמצום, יש לו הרבה חוקים, השורש של עמידת הדין. אבל כאשר הוא יוצא מהגוף, אז הוא חי, אז הוא יודע שהוא היה חי, אבל הוא כבר היה דבוק בחיים כשהיה לו אפשרות לפתוח את השפע, לפתוח את הצירנורות של החיים, ואז כך הוא זוכר את עצמו, כך הוא באמת היה. הוא זכר את עצמו כאשר הוא היה, ולכן לעולם הוא כבר זוכר את עצמו. אמנם, מה שאמר השם יתברך את השם אלוהיך תירא, ואותו תעבוד היא בשמו תשבע, ואומר אותו תעבוד היא בו תדבק, ואומר ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, דה והאמן, כי יש עניין בסוד צורת טהרת האיברים, שאפשר לאדם לדבק בשכינה. ואם היא אש אוכלת, היא אש שבה מתעדנים ומתפנקים הדבקים בה, בנשמה התורה נקראת נר השם. אם ממנו הדליקו נר הנשמה, היא בה דבוקה ואליה תשוקתה, כמו שעדיין נבאר בעזרת השם יתברך. שיש דרך לנקות את האיברים, של הגוף, שגם האיברים של הגוף יצליחו להשתתף בדבקות הזאת, שהיא דבקות השכינה. האיברים הנפשיים. האיברים הנפשיים תמיד, כי האיברים הפיזיים הם רק כלי, הם לא בתנועה, אבל כאשר האיברים הנפשיים יהיו מכוונים, האיברים הפיזיים ירגישו את התענוג. אז לכן הוא אומר, הם אומרים בגמרא, וכי אפשר לדבק בשכינה, הלא אש אכלה היא. היא אש שהיא אוכלת. אז הוא אומר, מה זה אש אוכלה? אש שבה מתעדנים ומתפנקים, הדבקים בה בנשמה תורה, נקראת נר השם. שזה אש, זה אש כזאת שהיא סוג של חמימות.
זה משהו שמחמם את הנשמה. זה משהו שהידיעה מחזיר לה את התוקף שלה שהיה לה לפני שנכנסה לגוף. אחרי שנכנסה לגוף, התחילו לאט לאט לקחת את הכוח ממנה. הגוף מתפתח ויש לי גוף יותר ויותר יכולת, אבל הסביבה מצמצם ומצמצם את הנפש, עד שהיא לא יכולה להוציא את כוחה לפועל. עד שהיא לא יודעת אפילו מה היא רוצה. וכאשר היא נדבקת בשכינה, היא נזכרת בכוח שלה שהיה לה לפני שנכנסה לגוף, ששם היא הייתה בכל התוקף שלה שנתן לה הבורא. וזה פינוק בשביל הנשמה. להיזכר בדבר כזה כאשר היא בתוך גוף, זה פינוק. למה? כי זה מחזק אותה בשורש שלה. פתאום היא מתמלאת רצון והיא נזכרת למה היא רוצה את זה. והיא זוכרת כמה היא רוצה את זה. והיא זוכרת מה בדיוק היא רוצה. כל הדברים האלה שהכי חשובים לה והכי קרובים לה, אין לה גישה לזה רק כאשר היא נזכרת בכוח שלה. כי בכוח של עכשיו היא לא חושבת בכלל שמתאים לדברים כאלה, זה נרשמע לה מגוחך כל הסיפור. אבל כאשר היא נזכרת, כאשר היא נדבקת באלוהים חיים, אז היא חוזרת לכוח שלה והיא זוכרת את עצמה. ואז היא מתעדנת והיא מתפנקת. כי היא מתאחדת במקום מאיפה שהיא מקבלת חיים. היא יודעת מה המשמעות של הדברים. היא זוכרת. איך זה בהשוואה למצב שהיה בו אדם הראשון? מה זה אומר? כאשר הוא עזב את השכינה? כאשר הוא קיבל את ה-48 טיפות טל, היה לו עשרים. נכון. אז זה כאשר בן אדם חוזר לשכינה, אז הוא חוזר למקום הזה. אז הנביאים, כל שהם חזרו לכיוון הזה, הם קיבלו יותר ויותר מהטל הזה. אז אדם הראשון, הוא היה מייצג את השכינה לגמרי, הוא היה באצילות. לא קרה מאז שמישהו נכנס לאצילות. משה רבנו היה בעולם הבריאה, שזה הגיע הכי גבוה מכל מי שהיה, לא קם נביא בישראל כמשה. וזה כבר המקסימום שבן אדם הגיע מאז שאדם הראשון נפל. אבל לפני שהוא נפל, הוא היה זה וזה היה הוא, לא היה אף אחד אחר, לא היה שום אפשרות אחרת. מה מצפים מאיתנו? אם הוא עם 48 טיפות נפל, אז אנחנו בקושי מדמיינים את זה ולא ניפול? לא מצפים מאיתנו למשהו מסוים, אלא שכל אחד יעשה את החלק שלו. ובוודאי שבסוף אנחנו נגלה שהוא הבין באיזה מצב הוא שם אותנו, ויש לזה איזשהו היגיון. ואיזה דרך כן, שאפשר להבין את זה. אבל עכשיו התפקיד שלנו בעיקר לרכז את האנרגיה שלנו כדי להועיל למצב, לעשות משהו שמכוון אותנו. אחר כך נגלה איך זה הגיוני, ובוודאי שלא נראה לנו הגיוני. אנחנו בחלק הקשוח, ולא היינו אפילו בחלק איפה ששברו את זה, אז יבואו לנו כל מיני שאלות, אבל יש תשובות לשאלות האלה, לא כאן, לא אצלנו, אבל מי שעשה את זה, יש לו תשובות, כי יש סדר למה הוא עשה את זה ואיך יצא להיות כך. הכל הגיע בגלל תהליך, כאשר נבין את התהליך, נבין כל דבר למה זה הגיע בצורה הזאת. אז דיברת על המצב מאחורות שהוא מתאר פה, זה תוספת רצון שמקבל אדם שהוא חי ונזכר, במצב שלו לפני שהוא היה בגוף? כן. כאשר הנשמה זוכרת את הכוח שלה שהיה לה לפני שהיא נכנסה לגוף, אז פתאום נופל ממנה כל הצמצומים שהיא קיבלה אחרי שהיא הייתה בגוף. כי בגוף זה כאילו תפסו אותה בתוך מאסר, ואז דרך האוזניים אפשר להשפיל אותה, ודרך העיניים אפשר ללמד אותה כל מיני דברים. אבל לפני שהיא נכנסה לגוף לא היה לה אף אחד כוח עליה. ואז המלאכים טיפלו בה והרגישה כמו מלך. אז באיברים זה מתבטא כי הרגשה שתוספת רצון, אפשר לומר, רצון... אי אפשר לתאר את ההרגשה כמובן, אבל התוספת רצון היא הגורמת. אבל אנחנו לא נדע בכלל לתאר איך זה מרגיש, רק מי שהיה שם יכול להגיד לנו, וגם הוא לא ידע להסביר, אבל לפחות הוא יכוון. ולפני זה תיארת המצב של אדם שעוזב את הגוף, ואז נזכר איך שהוא היה בגוף, וזה נותן לו תוספת חיות, או שבלבלתי?
אחרי שהוא עוזב את הגוף, הוא זוכר איך הוא היה בתוך הגוף, וזה בעצם הלבוש, איך הוא מלובש בעולמות העליונים. אז כולם שם יודעים ש, הנה זה זה, מי זה זה? זה כל מה שהוא עושה במשך 20 שנה שלו. זה זה. זה, זה כאילו מובן מלא, רואים אותו, זה זה, נו. זה, כי זה רק המציאות, זה מה יש. אין שם דמיונות, סיפורים, טלוויזיה, הסכי הדעת, אין שום, אין, אין מה להשיח את הדעת, יש מציאות. והמציאות... נגיד, יש את העניין שהסבל הוא מחפר, הוא מזכת. נכון. נגיד, מה שאמרת בהתחלה זה שסבל זה משהו מיותר שאנחנו המצאנו לעצמנו, אבל נגיד, יש במסורות ש... זה לא משהו מיותר שהמצאנו לעצמנו, זה משהו שבגלל שאנחנו ירדנו מהמסלול, פתאום קיבל חשיבות. פתאום יש לזה המון המון טוב. הקדוש ברוך הוא סופר את זה? בוודאי. כל מה שקורה וכל מה שחלק מהתוכנית. אז עכשיו אנחנו במסלול הזה, אז עכשיו זה נכון. אבל במקור, לפני שהיה עץ הדעת, לא היה צריך ללכת בדרך הזאת, ואז הסבל לא היה לו שום טוב. לא היה לו שום משמעות ושום צורך. ואנחנו נחזור למקום הזה. כן, אני חושבת שגם הסבל הוא מאוד שובר את הרצון העצמי. זה בעצם מה שמנסים לעשות, זה לשבור את הרצון שלנו. הרצון האנושי ירד מהמסלול, אנחנו צריכים לשבור את הרצון, ואז הוא יהיה פתוח לראות שיש רצון יותר טוב. הוא כל כך התעבר, הוא מסתנבר מהרוח שהוא רוצה, ומהרצון שהוא יצר, שהוא לא יכול לראות שיש רצון בבית יותר טוב. אז משם, אז הנשמה נקראת נר השם, ויש מקום מאיפה הנר מקבל אש. אז כאשר הנשמה מכירה את המקום מאיפה שהיא מקבלת אש, אז היא מתאהבת. כי היא תמיד אהבה, היא יודעת מה היא, יודעת המהות שלה. ולשם היא בעצם דבוקה, היא בעצם נזכרת, הדת שלה מגיע למציאות שתמיד היה. ואליה תשוקתה, למקום הזה, שם כל התשוקה של הנשמה, אז לשם היא חוזרת ומשם היא מקבלת חיים, ואז היא מתעוררת, ואז היא מקבלת תוספת קדושה, היא מקבלת גישה למציאות, היא מקבלת שכל יותר מחודד, מקבלת מידות שיותר מתאימות למצב שלה. וזה המקום איפה שהנביאים קיבלו גישה, ועל ידי זה הגיעו לאן שהגיעו, שנזכה כולנו.